אנו ממשיכים בי"ג עיקרים. אנחנו אוחזים בעיקר הרביעי, שהברא יתברך שמו ראשון ואחרון. המושג של זמן זה רק נמצא אצלנו, כי אנחנו נמצאים בתוך הזמן. אבל המושג שמעל הזמן אנחנו לא מסוגלים להבין מה הכוונה, אבל לכן אנחנו נמצאים בתוך הזמן, ואסור לנו לשאול מה נפנים, כי אנחנו לא מסוגלים להבין את זה. כמו שהרמב"ם מסביר, כל ראוי לבוא לומר, בגלל שזה, הוא מכניס את עצמו למושגים כאלה שהוא לא יכול להבין אותם. הזמן נוצר יחד עם הבריאה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הוא ברא את הבראשית, את הזמן. זמן זה דבר שנמדד לי לפי משהו. אם אין משהו שנמדד אותה, אין זמן. מושגים זמן. לכן אין שאלה מה זה, למה זה, הקדוש ברוך הוא, איפה התחיל את הבריאה לזמן. אצלנו יש מושגים של זמן, כמו שגם הגר"א וגם איינשטיין וגם אהרן קציר במסתו על הזמן, הוא מסביר את העניין הזה שזמן את הדבר הנמדד. זה למעשה בנוי על תיאוריה של איינשטיין לימד אותנו את הדברים הללו. לכן הוא גם הסביר שיש מושגים שונים של זמן. מהירות האור יש מושגים אחרים לזמן. כל פנים אנחנו לדעת את זה שהוא ראשון ואחרון. כלומר, לפני שהיה בריאה הוא היה, ואחרי שהיה בריאה הוא יהיה. פשוט מילה אחת, הקדוש ברוך הוא נצחי, לפני ואחרי. היי, אני מאמין שבורא יתברך שמו לא לבדו ראוי להתפלל, אלא ראוי להתפלל לזולתו. זה אחד מהדברים שהתחיל עבודה זרה, רצו לעשות מדיום. את השמש והירח הם עשו את המדיום, או כל האלילות, את המדיום בין הבורא לבין האדם. בזה שזה אחד הפך להיות אחד מן העיקרים, אנחנו גם מבינים כמה חשובה התפילה. אם זה נקבע באחד מעיקרי האמונה, לא נאמר כאן שאין להתפלל לזולתו, אלא יש שכתוב ככה, לא לבדו ראוי להתפלל, אלא זאת אומרת שיש עניין של תפילה, ובאמת האדם בעצמו יש בו את התכונה להתפלל, עד כדי כך שהפסיכולוגים קוראים לבן אדם חיה מתפללת. במלחמת העולם השנייה, במקום שנופלים פצצות ליד החיה לחי ואפיקורס, הוא מתחיל להתפלל. אז הם קוראו לו חיה מתפללת, וזה כמו שדרך עץ החיים, דרך החיים של הרמח"ל, מסביר לנו את החשיבות של תפילה. הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נרגיש את התלות בו. לכן הוא עשה את העניין של התפילה, וזה מוטבע בטבע של בן אדם להתפלל. הפסיכולוגים אומרים, מה שאדם אומר הלוואי, זו תפילה כמוסה שאדם שמתפרצת מבן אדם. התפילה צריכה להיות על פנייה ישירה אל הבורא. לכן אנחנו אומרים, ברוך אתה. אמנם אחר כך אנחנו אומרים, לשון נסתר אשר קידשנו ולא קידשתנו. צריך מאוד להיזהר מהמושגים האלה, אבל עצם הדבר שאנחנו פונים מיד לבורא עולם, אתה, זה בא לומר לנו, וגם ישראל, והמילה ישראל זה מלשון ישר לכל, לא לדבר שמתבר בינינו לבין בורא דבר. זה אחד הדברים שאומות העולם קשה להם היה לקבל את זה. הם מתפללים לריקונות, לקדושים וכדומה. זה המיוחד של עם ישראל שהוא פונה לקדוש ברוך הוא, לא למלאך ולא לשום דבר מתבר באמצע. יש כל מיני תפילות שיש לי במחלקת מכניסי רחמים ומכניס את תפילותינו. ויש כאלה שלא אומרים אותם בסליחות. החתם סופר היה אומר את הסליחות לאט בכוונה כדי שכשמגיע הציבור למכניסי רחמים הוא
הוא עוד היה קודם כדי לא יצטרך להגיד את הדברים, את התפילות האלה. יש כאלה שגם כן, ברכינו לשלום, מה שאומרים בשבת, ברכינו לשלום, מלכי השלום, בשלום עליך, בשל שבת, את הקטע הזה לא אומרים. אבל אנחנו רואים שיעקב אבינו כן אמר, מלך הגואל אותי מכל רעיון. אז, לברך את הנערים יקרה במישהו יראה אותו. כמו שאנחנו מכירים מאנשים גדולים ברכה, אבל לא תפילה, תפילה אנחנו מכירים מהקדוש ברוך הוא ישירות. בקשות רק מהקדוש ברוך הוא, רק הוא לא יכול לתת לנו את מה שאנחנו צריכים. העיקר השישי, שכל דברי נביאים אמת. אחד השאלות שהטרידו את האנשים, במיוחד הרואים את זה בכוזרי, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אין סופי מתקשר עם בן אדם סופי? אבל זהו, ולכן היה גילוי של הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, שראינו שהקדוש ברוך הוא מתקשר מתקשר עם בני אדם. והנביאים, אנחנו רואים מה שרבינו קיבל תנבא, ראו אותו שהקדוש ברוך הוא, זה מה שאומר, גם בחיי אמינו לעולם, לא רק בחיי אלא מכוח הנבואה שלנו, המנה שלנו, משה רבינו גם התרחבה וחלון עלינו נביאים אחרים גם כן. לכן חז"ל אומרים ככה, מכוח מה שעמדנו בהר סיני וראינו שהקדוש ברוך הוא מתגלה לבני אדם במעמד הר סיני, אז כתוב, כל מי שכופר בנבואה בידו שלא עמדו רגליו בהר סיני. הנבואה, יש בזה דרגות דרגות שונות. יש אורך הקודש של כתובים, ויש גם השראה אלוקית. עד כדי כך שמשל דברי חיים מסביר שרחם הקדוש הייתה לו מבחינה מסוימת סייעתא דשמיא שנקראת כרוח קודש של, של, של כתיבה. ולישראל, או למשל משה, הרוחן וסלמן אמר על המקדש דוד שזה נכתב ברוח הקודש. מה שהם אמרו לשכן אורך בספר תקווה כהן, כתוב שהשכן אורך מתחבר ברוח הקודש, גם כן, הכוונה שזה נשמע מן השראה אלוקית שנותנת לבן אדם. זה הרגע הכי נמוכה, זה לא נדבר ממש, אבל יש דרגות, יש כתובים, יש נביאים, יש כתובים שהשירים בתקהלת כולל נכתבו ברוח הקודש של כתובים. לא נדבר להגיד אותם לאחרים, הדרגה יותר גבוהה יש. אז, אבל כל פנים, כשהיה שם אצל הוויכוח בקהילה הזאת שפיטרו את המלמד שלא רצה להסכים עם המילה הזאת שרחם הקדוש נכתב ברוח הקודש, מראים צודקים, רוח הקודש של, רוח הקודש של, של, של כתיבה, זאת אומרת שזה סייעתא דשמיא מיוחדת לאנשים יותר גדולים. יש לנו סיפור שצריך ללמוד אותו יותר. בילדותי היה ילד שנולד בלי שכחת המלאך. הרי אנחנו יודעים שבמי מור אדם לומד כל התורה כולה. כשעושה להעביר עולם, זה כזה סדר שיש מלאך שמשקר אותו, כל מה שלמד בבית אלימו. נולד, כשהייתי בילדותי, נולד בשכונת קטמון, ילד שידע בעל פה המון דברים. היו דברים שהוא לא ידע. המון ספרים ידע, המון ספרים גם לא ידע. אסור להגיד שזה ההבדל. אלה נכתבו ברוח הקודש של כתיבה. אז לכן הוא ידע אותם, זה חלק מהתורה. ויש חלק של הכיסורים שנכתבו רק בחוכמת האדם, הם לא זוכה ללמוד אותם.
העיקר השביעי, נבואת משה רבינו עליו השלום הייתה אמיתית, היה אב לנביאים לקודמים פניו ולבאים אחריו. נבואת משה רבינו הייתה בדרגה עליונה, כתוב פנים אל פנים מדבר בו, יותר מדרגות של הרבים שלפניו ושאחריו. למה זה היה? הוא אמר לנו שהוא קיבל את התורה, זה מבטיח לנצרות התורה, שיבוא הנביא ויטען שהקדוש ברוך הוא חלילה שינה משהו, אז הוא אומר לו, הנבואה שלך, לא הגעת לנבואה של משה רבינו, זה לא יכול להיות שאתה צודק. משה רבינו, הקדוש ברוך הוא ידע עליו פה אל פה, אדבר בו במראה ולא בחידות. הכוונה, נבואתיו נמסרו לישראל ללא שום מעבר דרך כלי הנשמה. אבל משה רבינו אומר, כמה שם, זה תסות. חזור לנו שכינה מדבר במגונו של משה, מה הכוונה? בדרך כלל אומר החזון איש שהנבואות של הנביאים נמסרו לכלים שלהם, לכן יש הבדלים גם במהות של האדם, איך הוא מבין את הנבואה שהוא קיבל. משה בן נבואה הייתה ברורה ביותר, דבר השם כאילו דיבר מגרונו, זה לא עבר דרך כלי השכל הטבעיים שלו, אלא שכינה מדברת מתור גרונו של משה. אומר הרמב״ם, משה רבינו לא האמינו בישראל מפני האותות שעשה, שהמאמין על פי האותות יש בליבו דופי, שאפשר שיעשה אותו בלעת וכישוף, אלא כל האותות שעשה מעשה משה במדבר, לפי הצורך עשה, לא להביא ראיה לנבואה. היו צריכים להשכיח את המצרים, קרע את הים, וצלילה בתוכם, צלילה בתוכו, צריכים למזון ולהם תמן. מה האמונה מיוחדת משה רבינו? במעמד הר סיני שראינו, שנינו ראו ולא זר. האמינו, אוזנינו שמעו ולא אחר. האש, הקולות הלפידים והוא ניגש אל הערפל, והכל מדבר אליו, אנו שומעים, משה, משה, לחם אור להם כך וכך. כך הוא אומר, פנים פנים דיבר השם עמכם בהר סיני. משה קיבל תורה בהר סיני, ואף דברי הנביאים שבדורות האחרונים הם ביאו לדברי התורה, אז הכוונה הוא קיבל את כל היסודות של הדברים שנאמרו לאחר מכן. גם כל התורה כולה נמסרה למשה מסיני, הכוונה יסודות של כל הדברים, למשל אני חושב שזה פשט בעניין הזה, בגמרא כתוב שמה, שאלה משה רבינו לפני הקדוש ברוך הוא, את הקדוש ברוך הוא כותב אותיות ואחר כך מוסיף עליהם תגים, שאל לתגים מה זה, אמר אדם אחד יש בסוף כמה דורות עקיבא ויוסף שמו שדורש על כל תג ותג תילי תילים של הלכות. אמר משה הריני, אז הוא אומר לו טוב תיכנס לאישי, כי במראה נבואה אתה בישיבה שלו, הוא שומע את השיעור של עקיבא ולא מבין. בסוף, אחד שואל אותו, רבי, מה החידוש הזה, מאיפה לקחת אותו? מה זאת אומרת, זה לא חידוש, זה כך קיבלנו משה מסיני, נחת דעתו של משה רבינו. אז קשה מאוד להבין, הוא לא מבין את השיעור, ואומרים לו, כך קיבלת משה מסיני. אנחנו תרגמים את הדברים כך, הוא שמע שיעור נגיד על השתלת לב. הוא אומר לי, מה זה השתלת לב? לא היה בזמן הדבר כזה. אחר כך אומרים לו, זו השאלה אם מותר, זו השאלה אם אתה יומד, מה ההגדרה של מת, אם מותר להוציא את זה או לא מותר. או שמע על מעלית בשבת. לא יודע מה זה מעלית בשבת. אז אחר כך הוא שומע ששאלה זה בורא, בונה, מעביר את החשמל שם. אז זה נחדה תוך. זה הפשט, אני חושב שיקבל את התורה כולה, הכוונה. לפרש את כל מקרה במקרה שקורה בעולם, יש לנו את היסודות איך לפרש אותם בתורה. לא קיבל כל פרט ופרט טכני שקרה בעולם, אלא את כל, וזה מה שחז"ל אומרים, כללותיה קיבל, את הכללים של התורה הוא קיבל כולם. ולכן זה נקרא, כל מה שקורה, אפילו תלמיד קטן, כבר נמסר למשה מסיני, כי כל הכללים איך לדרוש את הדברים, נאמרו לו, אבל כל הפרטים,
אם שצריך לדעת את הפרטים הטכניים, את הפרטים הטכניים הוא לא שמע. זה נקרא שהוא לא הבין את השיעור של רכיבה, כי הוא דיבר על פרט מסוים, איזה עניין טכני שבזמן משה לא היה קיים. אז משה לא הבין, אחר כך הוא מבין שזה הכל נמצא כבר אצלו, מתוך אותה תורה שקיבל בסיני, יש פתרון לכל השאלות שתהיינה בעתיד בהיסטוריה. ככה אני חושב שצריך לפרש את המאמר של חז"ל שם. כן, זה יש אברכם הקדוש שם קצת אחרת, אבל אני חושב שזה הפירוש הפשוט שצריך להבין אותו כך, את המאמר חז"ל שם, לא שמצד אחד, בכל דור ודור יש בעיות משלו, את השפה של כל דור ודור הוא לא קיבל, הוא קיבל רק את המקרונות, איך כל דור ודור פותר את הבעיות שלו על פי אותם מקרונות שקבועים בתורה שקיבל בסיני. כשכל התורה מצויה אתה בידינו, אין תודה למשה רבינו ושלום. זה מה שדיברנו, אמרנו משה כיצד לכתוב כל מילה שבתורה, גם מקריא וגם מכתיב, הטעמים והנקודות. בתורה כלולים כל דברי הנביאים והכתובים, תורה שבעל פה וכל מה שמתחדש בביאור התורה. כמו שהסברנו קודם, כל מה שתלמיד דתי עשוי להראות לפני רבו כבר נמצא לנו משה בסיני. כולל המשנה, הגמרא, השולחן ערוך, כל דברי הראשונים האחרונים. וגם אם יש מחלוקת באיך יכול להיות שני דברים, אלו או אלה דברי דקים חיים. איך זה יכול להיות? אמר ביאנאי, אם ניקח את המדרש, כל דבר ודבר שקדוש ברוך הוא אמר לו, שאמר לו, ממתת פנים תמם, ממתת פנים טהור. אמר משה, ריבונו של עולם, מתי נעמוד על הבירור של ההלכה? אם אתה נותן כמה דדים, יש מחלקת באותו דבר, אחרי רבים לטעות, רבו מתארים טהור, רבו מתארים טמא, כך אומר הילקוט. אצלנו זה לזכור דבר כלל. בעיקרים אין מחלוקת. המחלוקת היא רק בפרטים. למשל, כמה נקרא הדבר חשוב לגבי קידושין. פרוטה, אישה מתקדש פרוטה או בורג בלינאו. לכן אין שום מחלוקת בעיקרי התורה כמו עיקרי המצוות. פרטי הלכות יש שם מחלוקת. ולכן כתוב, המחלוקת השונות לא יצאו מעולם כיתות ביהדות. אלה שכיתות זה לא יהודים, השמונים, הבטיוסים והזוקים, אלה היו אפיקורסים. אלה לא היו, יש כיתה, עובדה שהם לא נשארו. כל מי שלא הלך בדרך שמשה רבינו קיבל, נעלם מעם ישראל. היו זוקים, היו בייטיוסים, היו איסיים, כל אלה נעלמו. רק אפילו הקראים, שהם משך זמן יותר, הם נעלמים לאט לאט. השמונים, שהיו ממש בודדים מהשמונים, וזה לא, אפילו לא כמה אלפים. לכן אומרת הגמרא בחגיגה כך, אף על פי שאלה עשו ואלה מתירים, אלה פסלים ואלה מכשירים, לא נמנעו בית שמאי מלשאת נשים מבית הלל ולא בית הלל ובית שמאי. כל הטהרות הטומאות שהיו אלה מטהרים ואלה מטמאים, לא נמנעו עושים אלו ואלה. עמדך שחיבה ורעות נותנים זה וזה, שלהם, למר אשרי מת ושלום, אהבו. עיקרון ט' שזאת התורה לא תהיה מוחלפת ולא תהיה תורה אחרת מאת הבורא יתברך שמו. התורה היא נצחית. לכן גם היה מעמד הר סיני שמעמד כזה לא חוזר לעולם. אז כל מי שיבוא ויטען חלילה שהכדור הוא שינה משהו אומרים לו איפה מעמד הר סיני. אין לשנות שום דבר בתורה כדי להתאים עלינו אלא הפוך, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו לתורה. דברים רבים בתורה שהיו סומים בעבר נתגלה פי שם רק אתה.
אנחנו גם רואים את עשיית לשמיה מיוחדת, שבכתיבת התורה, ממש נכתבה, התורה נכתבת במשך אלפי שנים, באלפי מקומות, אלפי אנשים, שחכים אחד מהשני, ואותו מילים ממש, זה נס מיוחד, כמו שמי שיודע שגודל הנס, שינסה להעתיק את עצמו, יכתוב מאמר ויעתיק אותו, ויראה כמה שינויים חלים. אותו דבר שהוא כתב. כל שכן כשזה אדם עתיק מדבר שלו, הוא כתב אותו. אחד הפלאים, בספר של הנוצרים יש יותר גרסאות ממילים. פה התורה, זה גם כן מוכיח את העניין הזה שיש שעת לשמיים מיוחדת שלא נטעה, שהתורה נשארת דבר. כן. למשל, או במיוחד, אנחנו רואים אצל הדתות אנוש כמה הסונים והשיעים אצל המוסלמים, הפרוטסטנטים והקתולים אצל הנוצרים, יש מאות שיטות בנצרות שאחד רואה את השנייה אפיקורסית. אצלנו זה גם אשכנזים וגם הספרדים, הבדלים בדברים פרטיים, אבל אותה יהדות, אותה תורה, הכל זה דבר. עיקרון העשירי.